אימא שלי הייתה אישה מוכשרת, אישה נהדרת, גם אבא. אבא במשהו אחר, היא במשהו אחר. זה... סבא שלי היה במלחמת העולם הראשונה. באותה תקופה, הוא היה חייל. תפקידו היה לספק מזון לצבא, לפי מה שסיפרו לי. כשהוא חזר למשפחתו, המצב הכלכלי שם היה רע. לא טוב, מלחמה, וחלק מהרכוש הלך מהפצצות, הטורקים השתלטו. הטורקים שלטו 500 שנה בארץ שם. ועד כמה שאני זוכרת, אמא שלי, היא נולדה ב-904. וקצת אחרי שהמלחמה הסתיימה, ב-1917 בערך, מלחמת העולם הראשונה, היה אפידמיה שם. הבאבות השחורות. שמעת על זה? זה משהו נורא. אני לא מכירה את זה, תודה לאל, אבל לפי מה שסבתא סיפרה לי, זה היה נורא, אנשים מתו ממש ברחוב. סבא שלי לקח, אמא שלי נדבקה מהבאבות, והוא רצה להציל אותה. ואז הם האמינו בטיפול של הכפריים, טיפול טבעי. אז, אני יודעת מה הם חשבו. הוא לקח אותה, היא הייתה ילדה, לקח אותה בכפר, והכפריים שטיפלו בה, אמנם היא הבריאה, אבל כל החלק של הפנים שרפו. וואו. חלק, חצי חלק. בבולגריה ניסו הרבה לטפל בעניין הזה, החלק הזה. היא הייתה כבר בת 16. לא הייתה ברירה, חיפשו דרך להוציא אותה מבולגריה. במערב אירופה, אוסטריה. לסבא שלי היה בן דוד מאוד מאוד עשיר. זה סיפור הכל קשור אחד עם השני. הוא היה קורא עיתונים, ויום אחד הוא קורא בעיתון שמישהו כתב שיש לו בת, הוא רוצה לחתן אותה עם יהודי, ויש לה נדוניה טובה. מי שיהיה מוכן מתאים בשבילה, יהיה בסדר. והבן דוד של סבא קרא את זה, רומנים. הוא נסע לרומניה, רומניה לא הייתה בעיה, דונה בה, עם אוניה. ונפגש עם האבא של הבחורה הזאת. והם מצאו חן בעיניהם את הבחור. וחיתנו אותם בלי אהבה, בלי כלום. אבל מאוד מאוד עשירים, משפחה מאוד עשירים. הם מתחתנים, הוא הסכים אבא, התחתנו, אבל מה אם היא משפחה מאוד עשירה? ולא ידע לעשות שום דבר. משרתים, הכל היה להם. אז כשהוא הביא אותה בבולגריה להכיר את המשפחה, מרומניה לבולגריה, סבא שמע, הוא פנה אליו, אתה מוכן לעשות לי טובה, תיקח את הבת שלי לאוסטריה. הם היו מוכנים לנסוע לאוסטריה. באוסטריה היה להם אחוזה שם. תיקח שהיא תקבל טיפול שמה. הבנת? והם הסכימו, אימצו את אמא שלי. זה זמני. הסכימו, לקחו אותה ונסעו איתם לאוסטריה. הייתה בת 15-16. והכניסו אותה לבית חולים. ואמי סיפרה שמי שטיפלה בה היו נזירות. החיות היו רק נזירות שם. וכל החיים, ואיך טיפלו בה, ואיך סידרו, לא רק זה, גם המשפחה הזו, הבן דוד של הסבא, היו אנשים נפלאים. הם
הפכו אותה לבת שלהם. היא הייתה הבת של המשפחה. היא הייתה כמה שנים טובות באוסטריה. ככה היא למדה גרמנית. הגיע יום, כבר היא בת 22, רוצה לחזור, ההורים רוצים לראות אותה. אחרי כמה שנים שהיא באוסטריה, רוצים לראות אותה. והיא חוזרת לרוסיה, בעיר שכל המשפחה הייתה. אחרי וינה, הייתה בוינה כל הזמן. אחרי וינה, רוסיה זה נראה לה כמו כפר. אחרי שהייתה באופרה, איפה לא לקחו אותה, פתאום היא לא. היא הייתה עם המשפחה, אבל לא יכלה להישאר שם. אמרה להורים, אני עוזבת. היא עזבה, עברה לסופיה. אבל בסופיה בחורה לבד. היא הייתה מאוד מוכשרת, בתפירה. היא הזכירה לעצמה דירה, התחילה לתפור לאנשים. והייתה לה יד ועין. היא ראתה באוסטריה דוגמאות, נשים יפיפיות, הלבוש, היא זכרה, והיא הייתה גם מציירת אותם. וכל זה היא התחילה לתפור, התחילה לעבוד. היא מספרת שהייתה מרוויחה ביום אחד משכורת של פקיד חודשית. יום אחד, הסבתא שלי, אז לא הייתה סבתא שלי, שמעה התופרת המפורסמת והחליטה ללכת לתפור לזמן. ראתה כמה היא עובדת, מה יש? היא אומרת, את תהיה קלה שלי. וככה היא ראתה את בעלה לעתיד והתחתנה איתו. הסרטים האלה שאני רואה בערב, אני מזכיר לי, לא היה לה זמן לצאת להכיר. זה הסבתא. התחתנה עם אבא שלי. אבא שלי היה פשוט אדם. היה לוקח הזמנות. היום בא סוכן, אז לא היה דבר כזה בבולגריה. לא היה. הוא הפך לסוכן. היה הולך בחנויות, סוכן, כמה אתה רוצה סחורה, ממה הולך? מזמין, מביא להם את הסחורה, מקבל כסף. ככה. אז אמא שלי ראתה שזה בחור שיש לו, שהוא עובד, שלא עצלן, הוא בחור טוב. התחתה איתו. התחיל ללכת. התחיל ללכת. כשהיא נשארה בהיריון מאחי, החליטה להפסיק לעבוד כבר. מצבה משתפר. גם אבא שלי ראה שהולך, פתח חנות. בעזרת הכסף של אמא שלי, כי היא עבדה, היא חסכה. אני זוכרת שיצא חוק שיהודים אסור בשש בערב כבר להיות בחוץ, שש או חמש וחצי. ואמא שלי פתאום נזכרה שמשהו חסר לה, ניגשה למכולת בפינה. היה איזה איש, לפי מה שהיא סיפרה, גבר עם מיל שחור, מדבר עם החנווני, והיא חיכתה שהוא יסיים. לקח מה של... כשהוא הלך, וחזרה. אחרי שעתיים במשטרה. וואו. עוצרים אותה. וואו. אנחנו היינו עמומים. כן. למה? מה היא עשתה בשעה כזו בחנות? וואו. כן. הסתבר שהאיש שהיה שמה, היה מישהו, אגנט, אתה יודע מה זה אגנט? משירות הביטחון. אז חשבו שהיא משהו כזו. לקחו אותה באמצע הלילה, לא באמצע הלילה, אני הייתי עוד ערה. וואי, אחר כך היא סיפרה לנו, הכניסו אותה במרתפי חקירה. וואו. ממש כמו פושעת. כן. עברנו תקופה קשה, לא אשכח. אבל עוברים הרבה דברים. זלאטף עזר. זלאטף עזר. הוא היה קצין במשטרה. כן. אז הוא וגם לזיז אצבעות. כן. אני
לא בעד כסף ללכת עם מישהו בגלל הוא מיליונר. כן. אבל לפעמים הכסף חשוב. בטח. אין ברירה. כן. אולי רצו לברוח לשוויץ. כן. ושיגדו את אלה שהיו בגבול. והם ילשינו. ותפסו את אלה שנכנסו לפנינו. ולקחו אותם בלאגרים. ואנחנו ניצלנו שהספקנו לשמוע את זה. אבל היו רגעים טובים גם. בימבו. אחי, אוי. כשהגענו בימבו, היה ארבע, לפנות בוקר, עוד העיר ישנה. בקושי, זזריקה. הפייטון, אתה יודע מה זה פייטון? קרקרה עם שני סוסים, אבל זה פתוח. כן. אנחנו נוסעים, לאן נלך? בית מלון. זה עיירה? איזה בית מלון? מצאנו, יש רק אחת, בית מלון אחת. ירדנו, ראינו מסעדה ענקית, שכל החזית זכוכית, ומדרגות, אני עדיין זוכרת, מצד שמאל מדרגות עולים, מין מרפסת, ושמה כמה חדרים, זה הכל. זה הבית מלון. כן. ואנחנו לא יודעים. אבא שלי שאל, יש לכם חדרים פנויים? אנחנו באנו רק, לא יודעים איפה. אמרו, יש חדר, רק שתי מיטות, אין ארבע. אז אני עם אמא ואחי עם אבא. ועלינו. באותו ערב, הבילוי שלנו היה, אחי היה מנגן. כשאני רואה מה שקורה היום, זה מזכיר לי אף. בבית, דיברו על זה, מצב לא טוב, מה קורה, היטלר מנצח בבחירות, היה אכפת להם, מה קורה בגרמניה, גרמניה הייתה על הפנים, מבחינה כלכלית היה, מצב היה לא טוב. רצו שינוי, רצו שינוי קיצוני, והיטלר הבטיח, גרמניה חזקה, שכולם ידעו, היטלר היה. וכל זה ההורים דיברו בבית? בבית, כל הזמן, ואני כל הזמן הייתי איתם. כן. ואני שומעת, אחר כך לקחו לנו את הרדיו, לאף יהודי אסור היה להחזיק רדיו. כן. לקחו לנו את המקלט. אז אני נזכרת את זה. היטלר הזה, המנוול הזה. בבית היה. אנחנו היינו, אפשר לומר, בין האחרונים שעזבנו סופיה, אני חושבת. כן. אז הגענו לימבו. רגשנו. זלטיף עזר לנו הרבה הרבה. סוף סוף היו יחד, באבא ואמא יחד. הגענו לימבו, הגענו במסעדה הזאת, אמרנו בסדר, אבא היה מרוצה שיש חדר. לא משנה, שתי מיטות, שתיים. ואחי היה מנגן. היה מנגן נדע. אז הייתי שרה, ושם למטה הייתה מסיבה של משתפי פעולה. גסטאפו קראו להם. הייתה להם מסיבה. שמעו את המוזיקה. ששלחו את המלצר, לך תביא את המוזיקה למטה. לא נכון. הוא בא, דפק בדלת, אמא שלי אמרה, אנחנו יהודים, אסור לנו. כן. כל החזית הייתה זכוכית. כן. רואים, לא יכולים. כן. הוא חזר ואמר להם, הם יהודים, אסור להם לפי החוק להיות בשעה זו במקום כזה. שהם ירדו, אנחנו סגרו את הוילונות, היו וילונות. אני לא אשכח את זה. יו. וירדנו כל המשפחה. אני, אמא ואבא, ואחי עם האקורדיון. הוא ניגן. הם משוגעים האלה. עלו על השולחנות עם סליבוביץ, אתה יודע מה זה סליבוביץ? כן, כן. רוקדים על השולחנות,
השתגעו. ואני ילדה והייתי ככה עמומה. בחיים לא ראיתי דבר כזה. הייתי עמומה ככה. והם היו באים, מכניסים לו כסף בכיס. ילד בן 11 וחצי שיגע את כל העולם. אני בחיים לא ראיתי דבר כזה. וואי, וואי.